עם מכונת עשן ומוזיקה שנשמעת כלקוחה מתוך סרט אימה. כך בחרה איראן לחשוף היום את המל"ט החדש שלה, מוהג'ר 10. על פי המשטר, המל"ט ההתקפי הזה מסוגל לטוס לכאורה עד ישראל, וכדי להבהיר זאת, האיראנים מפיצו היום את התמונה הזו, מל"ט מעל שמי הכור בדימונה, לצד כתובת בעברית משובשת. תתכוננו לחזור לתקופת האבן. תזכורת לאיומי שר הביטחון גלנט נגד חיזבאללה. התקפת הטרור הזו מעודדת, מוכוונת, ממומנת על ידי איראן וגרורותיה. חשיפת המל"ט החדש בטהרן מתרחשת פחות מיממה אחרי שראש הממשלה ושר הביטחון יפנו אצבע מאשימה אל עבר הפעילות האיראנית שמניעה את התחדשות הטרור ביהודה ושומרון. השינוי המשמעותי ביותר שקורה קשור למימון האיראני ולנשק הרב שנמצא בשטח, כולו בהכוונה של איראן שמחפשת כל דרך על מנת לפגוע באזרחי ישראל. כסוני כדסטשון בטרף אין כשבר בחוד בתעדי או תג'אבוז פרז בשה, התמן דסטון הו ודסט תבונוי נירוי מו דעת חוהד שוט. חשיפת המוהג'ר 10 היא נעשי נוסף בשנה שבה פס יצור המל"טים האיראני לא הפסיק לעבוד, עובדה שלא חמקה מעיני הדרג המדיני. בישראל שמו לב לפעלתנות האיראנית בנושא, ועל פי דיווחים הפציצה בתחילת השנה מתקן לייצור מל"טים באספהאן. דיווח בוושינגטון פוסט מגלה שבליל התקיפה הזו נכחו בעיר בכירים רוסים שבאו ללמוד את המומחיות האיראנית. השת"פ הרוסי-איראני ממש לא מוסתר. אחרי שסיפקו לארצו כבר מאות מל"טים, בשבוע שעבר ביקר בטהרן שר ההגנה הרוסי סרגי שויגו. הוא הגיע להתרשם מהמל"טים החדשים וגם לקבל ערובות לכך שהרפובליקה האסלאמית תמשיך לחמש את צבאו המותש. המל"טים המתאבדים האיראנים שבהם עושה רוסיה שימוש נרחב בתקיפת ערי אוקראינה הם אולי הדבר היחיד שיש לפוטין להתרברב בו. גם הסרטון הזה שהופץ היום לא חף מהתרברבות, אבל במקרה הזה, בניגוד לרוסים, נראה שהאיראנים מגלים ביטחון עצמי גדול יותר.